שלום, אני קרן מלכה, בעלת סטודיו קרן אור לעיצוב ואדריכלות בחיפה. אני בעלת ניסיון מקצועי משנת 2000 ובוגרת המכללה הטכנולוגית בנצרת עילית, מוסמכת כהנדסאית אדריכלות. בנוסף, בוגרת המכללה למינהל בהצטיינות לעיצוב פנים והום סטיילינג ובעלת הסמכה לפנג שוי של לאה אמבר. אני מתמחה בשני כיוונים, הצד הפרטי והצד העסקי. תדמית ומיתוג דרך עיצוב פנים. היתרון הברור שלי בסטודיו קרן אור הוא שהעבודה היא עם הלקוח ולא בשביל הלקוח. הלקוח ואני עובדים כצוות, תוך שילוב המקצועיות והידע הרב שלי, יחד עם החלומות, שאיפות והרצונות של הלקוח, כדי להגיע לתוצאה סופית של בית או משרד מעוצב יחיד ומיוחד. אשמח שתתקשרו כדי לתאם פגישת היכרות איתי במשרד, לכוס קפה, ואוכל לשמוע מכם מהו בית החלומות שלכם. תודה על הזמן שלכם, ואל תשכחו, היופי שבפרקטיקה, השלמות שבפשטות, ההשראה ברוח הזמן, הכל בנגיעת קרן אור אחת.